לדעת שנמצאים קרוב מאוד לגאולה. ואחד התנאים, מי שרוצה לזכות לראות משיח, פללים שלוש פעמים ביום, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, מי שישמור את העיניים שלו, לזרוק את המכשירים הפסולים. האם שמעתם פעם שלעיוור יש בעיה שהוא לא יסתכל באייפונים, באינטרנט? הוא עיוור! הוא לא יכול לראות, הוא מוכן למכור את הבית שלו, לגור בקרוון כל החיים, לעשות ניתוח ב-$100,000 שיקבל עיניים. אנחנו קיבלנו עיניים, ואת העיניים הללו שאתה מברך כל בוקר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, פוקח עיוורים, אתה רואה ואתה לא עיוור, בעיניים האלה אתה תעשה מה האלוקים שונא? אחים יקרים, ארגון בחגבי הסלע יוצא במבצע קדושים תהיו, מבצע חשוב ביותר לחשת הגאולה ברחמים. מי שרוצה לראות גאולה, לקרב גאולה, לשמור את העיניים ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, במהרה בימינו, אמן ואמן. והוא כל הצור.